מייצרות 10 נקודות כל אחת ב-8 דקות של כדורסל. נט דאוסון שנכנס, גם דלטון על הפרקט. דאוסון שוב מגיע ללאפ, הכל... אני רוצה לראות... הכל אבל דרך את עצמו. אבל אני רוצה לראות שג'ורדן מגרי יוצא החוצה. כמעט מצליח להעביר את הכדור הזה לאדומים, עכשיו יתרון מספרי לחבר'ה בלבן. דאוסון מגיע ללאפ, מצד שמאל, כמובן, מניע. מפתים אותו לזרוק מבחוץ, ואז יוצא העוקץ מהמשחק הרגיל של הפועל חולון. איזה יופי, דאוסון מגיע עד הטבעת שוב דרך צד שמאל, שרצה עכשיו. דאוסון לשלשה, פסק בן דני פרנקו, כי הפועל חולון. המחצית הזו, הנה רגלן. דלטון מקבל, מסתובב, דאוסון. מרים שלשה, אלון וואקו. יואו! שון דאוסון הגיע למשחק הזה, ביג טיים. על האוט שדיברת במחצית הראשונה, איך לא עוצרים אותו, בא ברטימור ועוצר אותו. תראה את המסירה הזאת של ג'ונסון, איזו מסירה! איך הוא רואה אותו, הליבר! רגלנד מזיז שחקנים ימין השמאלה, מבקש את הפיק אנד רול מג'ונס, מקבל אותו, נכנס לצבע, נותן לג'ונסון שנותן לאיש החם הערב. זה שון דאוסון שקובע לנו שוויון.